Yeah, I thought I had you. פעמיים החלפתי מכוניות, זרקו אותי למכונית, אנשים מסביב, המונים מסביב, יורקים, צועקים, לא נעים. כשישבתי שם, אני אמרתי לעצמי, אני לא אתן להם לשבור אותי, אני רוצה... את חייבת לשכנע אותי שזה ממש ככה. אני מאמינה לך אני, כמובן. את האמת... את אמרת לעצמך, אני רוצה שמי שיסתכל עליי... שהילדים שלי יהיו גאים בי. להגיד שלא פחדתי, אני מאמינה שכן, אבל את האמת לא פחדתי, לא יודעת למה. אבל דבר אחד בטוח, את אמרת את התענוג שהם יראו אותי פוחדת, אני לא אתן להם. אני לא אתן להם. את יודעת, לא אני... לא בכיתי ולא הזלתי דמעה. את זוכרת את השלב שהם נכנסים לממד? כן. נכנסו ו... החזיקו אותי שאני לא אברח חס וחלילה, ורצו כסף. מני. אני. לקחתי אותם לחדר שינה. היה לי שם תיק עם... בשלב הזה חשבת שאולי כסף יספיק בשביל שהם ילכו או ש... היה לי שם 300 שקל ויספיק. לא חשבתי. ואז לקחו אותי בכוח. החזיקו אותי בידיים, השיבו אותי ונסענו. את זוכרת את המחשבות שלך? מה עובר לך בראש? אולי חשבתי שאני יודעת. מקסימום, סיבוב פה יחזיר אותי הביתה. מה הם צריכים? אישה בת 85. אני הייתי מנותקת. באמת הייתי מנותקת. לא היה לי... אולי אמרתי להם, יזיעו אותי או דברים כאלה, אבל מה... לא היה לי מה להגיד להם. לא היה מה להגיד. לא היה לי מה להגיד להם. הם המונים היו. את לא מאמינה כמה המונים היו. מה זאת המונים? האנשים שהיו סביבך היו... היו כבר בחצר, יצאנו לחצר. המחבלים שהציפו את ניר עוז, זה יושב לי כל הזמן. כמה נורא זה היה. כשאני מוקפת ואני מתפללת לשמוע אולי איזה הליקופטר צבאי, או איזה משהו, אולי שירד קצת. ילד, יירה, משהו. התמונה הזאת שהבטיחו לנו גדר, לא אווירה, אין איפה היה גדר, הכל היה שטוח. לא, תמונה שלא עוזבת אותי. נכנסים אותי לחדרון, ואז אני רואה אנשים מוכרים, אבל את יודעת, כל אחד עם הסמלה ולא... לא לבושים כמו בני רוז. ולא לבושים כמו שאנחנו רגילים. מתחת לבגדים שניתנו להם על ידי אנשי החמאס, היא תגלה מעוז קטן של קיבוץ ניר עוז, בלב עזה. כולם הכרתי, וכן, ההרגשה הייתה אחרת כבר לגמרי. את לא לבד. רותי מונדר זאת שכנה שלי, אנחנו בית ליד בית, כבר למעלה מ-20 שנה. רותי מונדר נמצאת שם עם נכדה אוהד ועם ביתה, קרן. קרן, באמת הייתה לי איזה קרן שמש, כן. היא קצת דאגה לי. היו שם גם שני גורן וארז קלדרון וגם דורון ושתי בנותיה הקטנות, כולם בחדר אחד צפוף. עכשיו מתברר שהאזור הזה במתחם בית החולים הופקע בעצם לצורך החזקת השבויים. יפה יודעת שמשפחת קוניו עם שתי התאומות בנות השלוש היו באותו מתחם עם חברים אחרים מניר עוז. הם היו בחדר אפילו לשירותים, אם היינו צריכים ללכת, הם לא נתנו לנו. זאת אומרת, אם הם היו בשירותים, אנחנו היינו צריכים לחכות בדלת סגורה כדי שלא יהיה בינינו איזה שיח או איזה מבט. ונפשה נקשרה בנפשו של איתן יהלומי, שחבר אליהם אחרי 16 ימים קשים שבהם היה בבידוד מוחלט, ילד בן 12, לבד לגמרי בשבי. זה ילד נהדר. מה, תספרי לי עליו? איזה ילד מופלא. את יודעת, יש לי בעיות עם הכליות. ואני לא יוצאת הרבה לשירותים. ילד בן 12 שואל אותי, יפה, למה את לא הולכת כמו כולם? באמת, אני לא נתקלתי בהרבה ילדים עם טוב לב כזה. הוא ילד מקסים, מקסים ביותר, באמת. והיו שיחות במשך היום? הצלחתם? היו המון שיחות, המון שיחות. לי יש בעיה שאני קצת
עם השנים אין מה לעשות, פחות שומעים טוב. עכשיו אני מכשיר, ולא היה לי שם, אז פחות שמעתי. אז אני אישית פחות השתתפתי בשיחות, שאת לא שומעת, אי אפשר, בעיקר בקקפוניה כזאת, אי אפשר לשמוע הכל. אבל כן, היו המון שיחות, המון שיחות. מהבוקר עד מאוחר בלילה. אבל עוד משהו ששאלתי את עצמי, אם יש דברים שאת פוחדת לגלות שהשבי הזה עשה לך. דברים שאולי את עוד לא יודעת, אולי צלקות שאת עוד לא יודעת שנחרטו. אני לא פוחדת, דהפך אני כן הייתי, אם יש כאלה הייתי כן רוצה לדעת. קשה לי. קשה לי החיבוקים. אני לא יפה שהייתי לפני. באיזה מובן? אני מחקתי את מה שהיה. אני עכשיו הולכת לבנות לי חיים חדשים. אני לא חוזרת לנראות, אני לא חוזרת ל... אני הולכת לדיור מוגן. ואת אומרת שגם... אני הולכת, אילן, אני עכשיו הולכת, עוזבת את הכל והולכת לחיים חדשים. שזה בדרך כלל החלטה של בן אדם בנס... גם בגדים חדשים, הכל לא רוצה. לא רוצה מהבית כלום. למה בעצם? כנסת היה קשה. אני לא רוצה לחשוב או להיזכר, השבעה לעשירי הזאת מחק את כל, בעיניי לי מחק את כל הטוב שהיה. אני חושבת שאני מתחילה להבין אותך. הגיע הזמן. שאת אומרת שהדבר הזה שבנית שם, את והחברים שלך בניתם את נירוז 60 שנה. בניתם בעמל, ביזע, גם בדמעות, בקורבנות. וככה הופקר, ככה הופקר בשבעה באוקטובר, את אומרת, אני חייבת גם באיזשהו אופן בעצמי להיפרד מכל מה שהיה לפני שבעה באוקטובר. כן, אני... היו חיים באמת, אני הקמתי שם משפחה, חברים, הכל, ופתאום הם נעלמים, הם נעלמו. חלק אינם בכלל, חלק תחת האדמה, וחלק... אז החלטתי שאני צריכה חיים חדשים. לדלת של המחלקה, היה אמירה... זה אוריאן שמה, את התמונה שלך שחזרת, והתמונה של תמיר שעוד... ועל תמיר, כן. אחר כך הורידו את שלי ונשאר תמירי. וזה היה... היה לי קשה. כאילו אני עוזבת אותו. אילן, אני רוצה אותו. ומה את רוצה שהוא ידע? תמירי, כולנו פה מחכים לך. כולנו פה רוצים לראות אותך. בוא חמוד די, בוא הביתה. בוא הביתה, בוא הביתה, בוא הביתה. מספיק, די, די. ואני גם רוצה להוסיף, אני גם רוצה לראות את משפחת ביבס. גם הם חסרים לנו. אז די, באמת הגיע הזמן של... שכולם... זה כאן המקום שלהם, כאן, הבית שלהם פה, לא שם.